חבר הכנסת אליעזר מנחם מוזס, יושב ראש סיעת יהדות התורה, שלום לך. בוא נשמע את הדברים שאומר השר לשעבר משה ניסים, שעמד בראש ועדת הגיור, והיום הגיש את המלצות הוועדה הזאת, בנוגע למה שאולי יהפוך בעתיד גם להצעת חוק. הנה. עם ישראל, למרות האינקוויזיציות, הגלויות, החורבן, וכל מראים בשין שעם ישראל עבר בכל הדורות, לא רק שהוא מוסיף להתקיים, אלא גם חזר למולדתו והקים את ארצו, בית משלו. הכיצד? יש רק תשובה אחת. התשובה היא האיסור שנאסר עלינו להינשא בנישואי תערובת. נישואי תערובת הם סמוות לעם היהודי. ולדאבון ליבנו, אנחנו חווים בדורות האחרונים, ובעיקר בדור האחרון, מצב שאני לא יכול להגדיר אותו פחות מאשר שואה רוחנית. טוב, אור, אז הפרשנות של מה שאומר פה בקטע הזה, משה ניסים, שמה? שצריך להקל על הליכי הגיור על מנת שלא יהיו נישואי תערובת? או שדווקא צריך להדק את השורות כדי שלא לתת לגיטימציה לנישואי תערובת עם כאלה שלא עוברים גיור כהלכה או גיור מחמיר? אני אשיל מעורך דין ניאל ינון בחוק ההסדרה שישיל מחזל שאמר את לעשות לשם הפרו תורתך. זאת אומרת, המצב הוא כזה, אבל מה שמציע משה ניסים בהצעה שלו זה הקמת מערך גיור ממלכתי במנותק מהרבנות. מערך יהיה נציגים של הרבנות, אבל מנותק. יש שם מה שמכעיס, והבתי דין הפרטיים כולם לא יקבלו, לא יהיה אפשר להתגייר בבתי דין פרטיים, ולכן את רואה את ההתנגדות גורפת מקיר לקיר, מצוהר ועד אנשי הרבנות, מרפורמים ועד גורמים חרדים, כולם מתנגדים לדבר הזה, וכנראה הדבר הזה לא יתממש, אבל יצטרכו לתת איזשהו מענה לבגעת שפסק כבר הכרה של הגיורים הפרטיים. לשר דרי יש איזו הצעת חוק מאופסנת, אני יודע שגם ביהדות התורה מנסים לנסח איזושהי הצעת חוק שתיתן מענה לדבר הזה, לא יקבלו את מה שמשה ניסים מציג השר לשעבר. כלומר, לא יהיה מערך גיור נפרד, למה בעצם? לא, באלף רבתי. למה? לא, לא. כי יש סטטוס קוו, וכל מי שמשנה את הסטטוס קוו... הסטטוס קוו זה תורה למשה מסיני? הסטטוס קוו בעינינו, מי שלא מאמין בתורה מסיני, לא יכול להגיע. ואם משה ניסים בוועדה מחליטה שכל קהילה בחוץ לארץ מאורגנת, מוכרת, תוכר כאן, אם יביאו איזה צטר שהתגיירו, וזה כבר נהיה יהודי, וזה היה יהדות. מה שמשה ניסים אומר על מנת להתמודד עם התופעה, הוא קרא לזה שואה רוחנית, של נישואי תערובת, אבל נקל בהליכי הגיור, נאפשר לכאלה שמתחתנים עם מי שאינם יהודים להפוך ליהודים בדרך קלה יותר ולא מחמירה, ובכך לא... ולהביא מטוסים עם גויים כאן, ויקבלו צטר לך מחוץ לארץ, קהילה זאת האישור שמגויר, שזה גירות. לא ראיתי שיש כל כך בהמונים שרוצים לבוא הנה על מנת להתחתן עם יהודים ויהודיות קשרים וקשרות. אפשר באמת לחשוב שמלא מטוסים מלאים עם מתגיירים. אבל חבר הכנסת מוזס, זה המצב כרגע. כרגע מדינת ישראל מקבלת גם גיורים בחול, זה לא החידוש. ההתנגדות שלכם זה שבוועדה הזאת יהיו נציגים. אבל הרבנות לא נותנת לזה אישור. הרבנות לא נותנת לזה אישור. אבל בחוק השבות, אבל צודק, או בחוק השבות כתוב גיור, לא כתוב גיור כהלכה לפי, לא יודעת מה, בדץ בית, לא יודעת. על זה אנחנו נלחמים כל הזמן, ואנחנו רוצים באמת, זה אולי ההזדמנות. לא ראיתי שהבאתם הצעת חוק לתיקון חוק השבות, ולהוסיף שם, כמו שיהודי, מי שמו יהודיה, להוסיף גם גר, זה מי שהתגייר כהלכה האורתודוקסית. אני לא מתעלם שיש כאן בגץ, ואנחנו לא יכולים לעשות כל מה שעולה על רוחנו. אתם יכולים לנסות? אבל דבר אחד... לא מוכנים לקבל את כל התיאוריה של מוי שניסים. גם התיקון של יהודי ומי שאימו יהודיה, זה תיקון מאוחר. כל הכבוד, למה אני לא אקם בית דין לגיור? למה? למה? כי אני לא מכיר, אני לא יודע מה עושים. אני לא דיין, אני לא מתמצא בזה. אני לא חי את זה. מה הפירוש הפוליטי של זה? מנותק מרבנות, מוצאים שם כל מיני
נציגים מכל מיני משרדים, מה להם ולגיור? גיור זה מושג הלכתי, גיור זה מושג שצריכים לדעת. חזל אומרים, מי שאינו יודע בטיב גיטים וגירושין, לא יתעסק עם זה. למה אני לא מסדר קדושין? למה אני לא כותב גיטין? אני לא מסבסה בזה. לא, מקימים כאן איזה מין מערך אזרחי, פה זה יהיה עשו כאן, מה זה הדבר הזה? על פי שמה שיהיה במערך הזה, קודם כל חשוב להדגיש, הוא יהיה מערך אורתודוקסי, המערך הזה. מה שמתנגדים, החרדים ואחרים, גם חבר הכנסת סמוטריץ' היה מתנגדים, זה שבתוך המערך הזה יהיה מקום לנציגים של הקהילה הרפורמית והקונסרבטיבית, אומנם שניים מתוך 11, אבל הם אומרים עצם זה, זה כבר הכרה וקבלה שלהם בתוך המערך הזה. עצם הייצוג שנותנים ייצוג לזה. הם לא יושבים זה לצד באולפן. אני רוצה להסביר. יש הבדל אם אתה מכניס אפילו חילוני למערך הזה, מה שאתה מכניס רפורמי. החילוני, הוא לא ידע, הוא לא למד, הוא לא עזר. למה? החילוני הוא מזייף, הוא אומר, זוהי היהדות. זה הנחת המוצא שהחילוני לא יודע? בוודאי, הוא לא יודע. אולי, סליחה, לא הכל הוא לא יודע, אבל הוא לא יודע בטיב גיטים וגירושין, הוא לא יודע בטיב גירות. אפשר לקחת מישהו שם. אני יודע, רות קלדרון לא יודע, אז יש חילונית ויש, אני אומר, יש הבדל. כבר הסברתי את זה פעם. אם מישהו מחזיק, אין לו כסף, מה עליי לעשות? לדאוג שיהיה לו כסף, שיהיה לו לחיות. לא, אבל, מה קורה אם מוצאים כסף מזויף אצל מישהו? אבל חבר'ה, מי שיש לו כיפה על הראש, אין לו מונופול על הידע. הידע יכול לרכוש גם אדם שהוא לא חובש כיפה, והוא יכול ללמוד את, את הכללים ואת את הנוסחאות ומה שאתה רק רוצה. אולי אני, אולי פשוט נקלעתי לאיזה משהו מאוד מעניין, זה מאוד ימצא חן בעינייך. אני מצטט כן. כאן, על 8 סטטיסטיקאים בכירים בארצות הברית שעמלו במשך 8 שנים מה קורה בין היהדות האורתודוקסיה ובין הרפורמה. תשמעי טוב, בעוד היהדות האורתודוקסית רק תלך ותגדל, אצל הרפורמה מתוך 200 יהודים היום יישארו 48 יהודים בדור הרביעי. אצל החרדים מתוך 200 יהודים כיום יישארו בדור הרביעי 5,175. יתווספו כרגע וכאלה. מה אנחנו אומרים? שהרפורמים האלה, הם פשוט עושים את השואה הזאת שהוא מדבר. אז למה אתה נלחם בהם? זו השואה הרוחנית הזאת. אבל מה אתה נלחם בהם? אני נלחם, זו השואה הרוחנית. אם אומר לי נתן שרץ גרשו 6,000 חתונות עם רבי וכומר, אז על מה אני מצפה? אתה מוכן לוותר עליהם? אתה מוכן ש... אני מוכן לוותר על הכומר ועל הרבי, טוב? לא, אני שואלת אם אתה מוכן לוותר על היהודים הרפורמים והקונסרבטיביים? יכול להיות יהודי, אבל הוא לא יכול להכתיב לי את ההלכה, איך מתגיירים ואיך מתגיירים. לא מכתיב לך? הוא יתגייר כמו שהוא רוצה, ואתה תתגייר. אתה מנקוב אחר? לא, הוא בא והוא... אבל החרדים מנקוב אחר לא מתחתנים, לא עם הציונות הדתית, ולא עם החילונים, ולא עם הגרים, ולא עם הזמן. למה? אולי הנכד הנכד. מי תיאר לעצמו שיצחק גרינבוים, שהיה שר הפנים הראשון, שהנכד שלו יהיה חרדי כמוני, ואני רוצה להשתדך. מאיפה את יודעת שזה לא יהיה? איך יכול להשתדך? זה בדור הרביעי אני מדבר, בדור השלישי. מה יפתחו אז שלשלת יוחסין? איך מותר לדבר כזה? יש רבנות ראשית, למה לי אפשר לסמוך עליהם? מה ההיבט הפוליטי ואיך זה מתקשר לחוק הגיוס, ועד כמה זה מעצבן את ליברמן, ההתנהלות שלכם עכשיו מול מערך הגיור, ועוד לא דיברנו על עיריית ירושלים. אז בוא נגיד לך, חוק הגיוס הוא אומר שזה מקצועי ואין לו מושג מה שיש שם, וגם לנו אין מושג. אני רוצה לומר לך, הוא לא הזמין אף אחד מאיתנו לשום דיון, לא. לא היינו באף דיון. אבל ראשי ישיבות כן. ראשי ישיבות, הוא יכול להזמין מי שרוצה, המקצועיים, גם הוא אומר, אני לא הזמנתי. הוא פוליטיקאי, בסדר. הוא אמר, אתה יכול לשאול אותי אם אני יודע מי היה שם. אין, כולם אנשי מקצוע. אוקיי. בסדר, נראה איזה... מתי? נראה, הוא הכניס חמי, נראה מה הוא הכניס בפנים. מתי תראו? מתי תראו מה יצא? מתי אני מקווה שתוך שבוע אחרי הגיור, זה הולך לפי א' ב', יבוא הגיוס. קודם גיור? עכשיו זה הגיור, בשבוע הבא הגיוס, אני מקווה. כי זה, צריכים לגמור את זה עד ערב תשעה באב, עד גמר המושב. שלוש קריאות. כבר ראינו שאין תאריכים קדושים, זה לא... כמה פעמים אפשר לראות? לא יודעת. כמה שצריך? פעם, פעמיים, לא. כמה שצריך? אם זה מקצועי, אז מה הבעיה? אם זה מקצועי, מה הבעיה? רגע, אם זה מקצועי, אז אתה אומר שאתם תסכימו? אין לזה שום קשר למשה ליאון, תוציאו לכם, ריבונו של עולם. אני שומע שליצמן אומר כל הזמן. אני אומר לך, זה דבר מראי, אני שומע גם כן, כל הזמן שואלים אותו, משה ליאון וחוק הגיוס. אבל אם זה מקצועי, איך מגיע לכאן משה ליאון?
איך מגיע עיריית ירושלים? ליברבא מציע שזה כולו מקצועי, אין לו מושג. אוקיי, אז בוא ננתק את זה רגע ונשאל אותך, משה לאון. נתנתק באמת. מה? תוכנית ההתנתקות. תתמכו במשה לאון? אני חושב שאם יש חרדי כמו יוסי דייץ', יש מאוד מקובל, ואם הוא יכול באמת להביא עוד 10% מהחילוניים, ואומר שיכול להביא, אז עדיפות ראשונה ליהודי חרדי. מה לא היה טוב אורי לפליאנסקי, יהודי חרדי? אני שנזכיר איך הוא גמר את הקריירה שלו. מה? למה הוא לא גמר? למה? פרשת הולילנד? חס וחלילה, זה אין לזה. אני לא רוצה לבנות, אבל הוא היה ראש העיר לעניין. ואלקין יהיה ראש העיר לעניין? אני לא מנתקת שחיתות, גם אם שחיתות. אז גם אולמרט היה גם ראש העיר, גם אחרים היו, אני לא מדבר בזה. אני מדבר בתור ניהול. לא, אתה אומר את זה יהיה חרדי שזהו. יהודי חרדי שניהל. חרדי שסרח. אני מדבר על הניהול של יהודי חרדי. גם יהודי חרדי יודע לנהל עיר. בסדר. יודע גם לנהל עיר. וגם? גם יודע לנהל עיר. רק רצינו לציין שהדוגמה הזאת היא פחות טובה. כן. מה עם אלקין? גם כן, מאוד מקובל עליי, אבל קודם אני רוצה לראות אם יש לי מועמד בשלי. קודם דייץ', הוא הראשון, אם לא. אני רוצה, ודאי, זה שאלה. אם התחרות היא בין אלקין לבין משה לאון? זה כבר סיפור של פוליטיקה גבוהה מאוד. כמה גבוהה יכולה להיות? אז נראה, קודם נראה במי ראש הממשלה תומך. הרי אנחנו, יש לנו מערכת יחסים מיוחדת עם ראש הממשלה. זה לא סוד. אנחנו, כל דבר בהסכם קואליציוני, אנחנו אומרים לא ליברמן קובע לנו לחוק הגיוס, ולא מוישניזם חוק הגיור. יש בנימין נתניהו, לא יש מחויבות אלינו, אבל אנחנו אליו, וזה הכיוון. אם הוא יגיד וייתן לנו קריצת עין. ממני תראו וכן תעשו, הבנתי. זה האורים והתומים, ראש הממשלה בנימין נתניהו. איך נכנס לתוך העניין הזה, הדרישה החדשה לסגור את מתחם השוק? שוק מחנה יהודה בשבת? מתחם השוק מחנה יהודה זה אזור חרדי מובהק. מלא חרדים גרים מסביב. באמת? ישיבת שפת אמת, קברו של הרבי מגור ממש 100 מטר משם. לא היה אף פעם אזור חרדי. כל פעם היה שם חרדי. היו חרדים, אבל זה לא אזור חרדי. זה נפרץ בשנים האחרונות השוק. השוק היה סגור, הייתה שם ישיבת היצחיים, כמות הורי היצחיים. יש שם מסעדות? התחילו באחרונה לפחות את זה. יש שם חיים? ויש שם מלא כל האזור. לא, בערב כן, אני יודע שהיה. בתיירות, לשכונת היצחיים. לא, זה רק אלה שהם לא קשרים. כל השכונות. ממש בצד השני זה ישיבת בלץ. אז רגע, אז רגע. בתוך הסנדוויץ' הזה הכניסו חילול שבת. תקחו את הסנדוויץ', תעביר אותו לתלפיות. רגע. אולי למתחם התחנה. לא, אתם רוצים לסגור גם את מתחם התחנה. כן, מתחם התחנה. אבל רגע, אתם כורכים זה בזה? כלומר, את... בהחלט, אנחנו לא רוצים שבשוק מחנה יהודה יפרצו פרצות חדשות. אתם תתמכו רק במי שיתחייב בפניכם לסגור? במי שיתחייב בפירוש, כן. שהמקומות כאלה רגישים, שמצד אחד ישיבת ברץ, ישיבת גור, ישיבת היצחיים, ובפנים להכניס חילולי שבת, זה לא בא לבחשבון. אני לא זכרתי ששוק מחנה יהודה היה במשוואה מתישהו. זה משהו חדש. אבל את לא זוכרת גם ששוק מחנה יהודה, בחנויות היו עומדים יהודים, כמו אבדושינסקי, יהודים כאלה זקנים ופיות, ואלו היה בעלי החנויות. אבל לאן הלכו? בעלי החנויות. לא מכרו בשר ודגים לשבת. אבל הם כבר לא שם. הכל. נו, מה לעשות? אז בסדר, אז השוק השתנה. אז מה השוק השתנה? בשביל זה חסרים מקומות איפה ל... טוב, נדמה לי שלמדנו דבר אחד או שניים. אני רק רוצה, כדי לסגור את העניין הזה, הוועדה הגישה את ההמלצות שלה, מה צריך לקרות עכשיו עם זה? לכאורה צריכים מכאן לקחת את ההמלצות ולחוקק אותם כחוק. ולהכניס את זה למקרר לפריזר. כן, כמו שאומר חבר הכנסת מוזס, זה כנראה ייכנס לפריזר. אור ישראלי, תודה רבה. חבר הכנסת... תודה רבה, תוסעים עם הגירים, יחכו שם לפה. לא, אתם רוצים להכתיב את הכל. לא, לא. מי יבוא, מה יוכל, איך... אני לא מכתיב, תוכלו גזנטרייט. חבר הכנסת... שיהיה לה בריאות. חבר הכנסת מוזס, תודה רבה לך. תודה רבה, כל פעם.